בסופו של דבר, כשאנשים מגיעים לרופא השיניים, הם צריכים להבין שהם למעשה הם נותנים או מאפשרים לרופא השיניים לטפל באיבר אינטימי שמקרין על איכות החיים שלהם, על הביטחון העצמי שלהם וכך הלאה, ולכן חשוב מאוד מי עומד מולם. בדרך כלל אנחנו מגיעים בהמלצה, וזה דבר נכון להגיע בהמלצה. האם זה כל המידע שהוא נחוץ? התשובה היא לא. כי לפעמים, אני אומר, גם תרנגולת עיוורת היא קולעת בזירון. זאת אומרת, אם אתה מגיע ואתה אומר, טוב, הוא הצליח עם אחד, הצליח עם יוסילה, אז בבטח הוא יצליח גם עם חיים. והמציאות לפעמים היא לא דומה. ולכן, יש משהו שאני מגדיר אותה כתחושת בטן. כשאנחנו מגיעים לרופא שיניים, צריך לבחון אותו כמו שהוא בוחן אותנו. זאת אומרת, צריך לראות האם הוא בן אדם הגון וישר. לשבת קצת בחדר המתנה, לשאול כמה שאלות מאת האנשים שיוצאים מהטיפול, גם את הסייעת, תשאלו גם את המזכירה. הדבר השני שאנחנו צריכים לבחון זה את מידת היסודיות של אותו הרופא, מקצועיות של אותו רופא, עד כמה הוא כישרוני במה שהוא עושה, עד כמה הוא אוהב את העבודה שלו. ולכן, לכו עם תחושות הבטן שלכם, תגבו את תחושות הבטן בשיעורי הבית, וזה אולי לא סקסי, אבל לפעמים הזול הוא היקר, והיקר הוא הזול. עדיף לבצע טיפול איכותי שיחזיק מספר רב של שנים מלשלם מחיר זול, ולכן אני חוזר, יושר, מקצועיות, יסודיות.